תבואו לישראל, בואו נדבר על זה. זה מה שעשה בגין ב-77 עם סאדאת. תקרא להם לדבר על זה. למרות שאנחנו לא חייבים לקבל כל פרט ביוזמה הזו. אני מתנגד לחזרה לגבולות 67. ואני לא חושב שגם הפלסטינים מבינים שלא תהיה חזרה לגבולות 67. ולדעתי גם מקבלים את זה, וגם הסעודים. אבל עדיין יש מרחק גדול מאוד בין העמדות, שאפשר לצמצם אותו מאוד מאוד, ואולי כן נגיע להסכמה. גם בלי חזרה ממש ספציפית, מיידית, דווקנית לגבולות 67. אני חושב שהיום יש צומת בלתי רגילה שיוצרת שיתוף פעולה ואינטרס משותף בין ישראל לבין היוזמה הסעודית, מכיוון שמי עומד אחרי היוזמה הסעודית? ואגב, חזרתי לפנייה הזו גם פומבית, גם אישית, לפני ראש הממשלה הנוכחי, אהוד אולמרט. לנוכח העובדה שלא הייתה שום התקדמות בתהליך השלום, הצעתי, בוא נלך בדרך הזו, בוא ננסה לדבר איתם, לקבוע את סדר היום שלנו והבינלאומי, לנסות להשיג שלום בעצמנו, כי זה אינטרס ישראלי, אינטרס מובהק ישראלי. ואני לא צריך לחכות, תסלחו לי, שגרירים של המדינות האירופאיות ואחרות ומתווכים שיעשו לנו את העבודה. אני חושב שאנחנו צריכים לנהל משא ומתן ישירות מול הפלסטינים או מול הערבים בעצמנו, אם אפשר גם בלי מתווכים. אם אנחנו נשיג שלום בינינו, אף אחד לא יתנגד להסכם שלום כלשהו שנשיג עם הערבים או עם הפלסטינים. בוודאי לא מדינות אירופה וגם לא ארצות הברית. ולעיתים יכול להיות שתיווך לא תמיד עושה. יכול להיות שהוא מוסיף במטרות הפוכות ואחרות. יותר מזה. אני רוצה לומר שיש לנו בעיה באופן ניהול המשא ומתן. לצערי הרב, אני אומר את זה ביושר, אני חושב שממשלות ישראל לדורותיהן חטאו במידה רבה באי הבנת העולם הערבי. לא את התרבות הערבית, לא את אורח החיים הערבי, לא את המנהג הערבי, לא את דרך הדיבור במשא ומתן הערבי. וכשרוצים לנהל משא ומתן עם מדינות ערב או עם ערבים, צריך לנהל אותו בדרך שנותנת לצד השני רספקט וכבוד. ויצירה של אמון הדדי בין השניים, ויצירת כימיה, לפני שמגיעים לביזנס. כשמגיעים לביזנס זה מאוחר מדי. מה ההוכחה לכך? הדוגמה הקלאסית, המובהקת ביותר, זה אהוד ברק, כראש הממשלה. אהוד ברק הציע בקמפ דייוויד הפלסטינים, הצעה שקשה מאוד לסרב לה. הוא הציע בעצם יציאה מכל עזה, החזרת 97% מהשטחים, עד 3/4 מירושלים העתיקה, ובכל זאת הפלסטינים דחו את זה. ואתה שואל את עצמך, איך יכול להיות? למה? כי הוא לא הציע את הדברים. והתשובה, סלח לי, והתשובה, רבותיי, נורא פשוטה. הוא לא, הוא חשב שאם הוא בא עם הצעה כל כך קיצורית, שבאמת קיצורית, הוא העיז לעשות מה שאף אחד לפניו לא העיז, ללכת הכי, הוא הרחיק לכת בצורה הגדולה ביותר האפשרית. וכשהוא הציע את זה, הוא חשב שאם הוא בא להציע, הוא ידע מה טוב לפלסטינים, והם יחתמו, צ'יק צ'אק, יקבלו, גלו שלום לישראל, ויהיה שלום. ברור, זו טעות יסודית. אני אספר לכם סיפור. שאחרי קמפ דייוויד שנכשל ולפני הטרור, ברק נסע לוועידת המילניום באו"ם כראש ממשלה. הוא ביקש ממני להצטרף אליו אז כנציג האופוזיציה, להצטרף אליו לוועידת המילניום. הסכמתי. ונסעתי איתו לאו"ם לוועידת המילניום. אנחנו יושבים באולם, ונכנסו לאולם תוך כדי ישיבתנו ערפאת, יאסר אל-דראבו וסאיב עריקאת. ואני ניגשתי להגיד להם שלום, כי אני מאז שיצאנו לאופוזיציה אחרי ממשלת נתניהו, לא דיברתי לא עם ערפאת, לא עם אבדראבו, ולא עם יאסר ערפאת, בכלל עם אף אחד מהפלסטינים. עד אז ניהלתי את המשאים ומתנים, שלום כדורה. ברוך הבא. כדורה פארקס. ואני הגשתי ל... ערפאת ויאסר אל-דראבו וסאיב עריקאת להגיד להם שלום, כי באמת לא דיברתי איתם מאז שיצאנו לאופוזיציה. עד אז ניהלתי איתם משא ומתן, גם ערפאת ניסיתי לשכנע אותו על לקפוץ בשליחות של נתניהו, לדלג על הפעימה השנייה ולכת ישר להסדר קבע. בינינו לא משא ומתן. ומאז לא דיברתי איתם, לכן ניגשתי לדבר איתם ושאלתי אותו, תגיד לי, למה לא קיבלת את ההצעה של ברק ושל קלינטון? וכן תבי. אמרתי, ערפאת, הרגע הרי כשניהלנו משא ומתן, היית מאוד מאוד רחוק ממה שהציעו לך. למה לא קיבלתם את ההצעה? אמר לי יאסר אל-דראבו באותה פגישה, אמר לי, תשמע, הוא לא רוצה שלום. אמרתי, למי אתה מתכוון לא רוצה שלום? לערפאת. הוא אומר, לא לערפאת, ברק. אמרתי, אתה שומע מה שאתה אומר? הרי הוא הציע לכם העולם הוא לא. איך יכול להיות שאתה אומר, הוא לא רוצה שלום? הוא עוד איך רוצה שלום. הוא אומר, אני אספר לכם סיפור ואתה תבין. הוא אומר, היינו סגורים מקמפ דייוויד. היה בודקה של ברק פה ושל ערפאת פה. עשו לנו לטרפן, עשו לנו לצאת שבועיים. הוא אומר, תנחש כמה פעמים. ברק פגש את ערפאת בארבע עיניים בשבועיים אליי. אמרתי, אני לא יודע. הוא אמר, נגיד לך, פעם אחת, עשרה. רבותיי, אם מישהו חושב שאפשר לנהל משא ומתן בדרך זו,
טועה טעות מרה. אני חושב שדרך ניהול המסע המתן מול הפלסטינים צריך להיות דרך, כמו שאמרתי קודם, של רספקט, של כבוד, של יצירת אמון בין הצדדים ושל כימיה. ואז אפשר גם להגיע לתכלס ולוותר אחד לטובת השני. אם אין את הצד הזה ויש חשדות כבדים בין אחד לשני, זה יוצר אי אמון. יוצר חשדנות, וכל אחד נלחם על כל נקודה. ולצערי, אחת הטעויות הגדולות ביותר של הסכם אוסלו, ואני אומר את זה לא היום, אמרתי את זה ביום שההסכם הובא לכנסת, הסכם אוסלו ב'. אמרתי שטעות הבסיסית בהסכם אוסלו, שזה נעשה בשלבים מתוך תפיסת עולם, שחשבו אז נכונה, שאם יבנו את זה בשלבים לאט לאט, כל שלב יבנה את האמון יותר טוב, עד שיגיעו לשלב הסופי, ואז האמון יהיה כל כך טוב, שאפשר להתגבר על הבעיות הגדולות. גבולות, ירושלים, מתים וכן הלאה. זו הייתה טעות בסיסית. אני חושב שמה שנכון היה לעשות באוסלו, זה להתחיל בדיוק הפוך. מהיום הראשון לשים הסכם קבע. מהיום הראשון. ולבצע אותו בשלבים לאורך זמן. ואז לא היה מה לריב בדרך. כי ברגע שאתה הולך שלב שלב, כל צד בכל שלב מנסה להרוויח כמה שיותר נקודות לקראת השלב הבא. ולכן נלחמו על כל נקודה כאילו בזה תלוי הכל. זו הייתה טעות יסודית, דעתי, בדרך ההסכם. ולצערי, זה אני לא אומר היום, לכן לא אכלי להגיד, אמרתי את זה בכנסת, דבר שהסכם אוסלו הובא לכנסת. ואני אומר לכם דווקא בגלל התפיסה הזו, בגלל נקודת המוצא שלי הזאת, אני חושב שהיום אין מקום להסכמי ביניים נוספים. אין מקום לשום זמן ביניים, ובוודאי לא להתכנסות חד-צדדית. לכן גם התנגדתי לה בתוקף עוד לפני מלחמת לבנון, וגם בזמן הבחירות. אני מתנגד לעניין הזה בכל תוקף, אין שום סיכוי ושום דרך הגיונית לעשות התנתקות או התכנסות מיהודה ושומרון, לא תהיה, לא תקום ולא תהיה. אבל יש דרך לעשות שלום. ואם נעשה שלום כולל, אז גם יהיה הרבה יותר קל לפנות המתיישבים, ולא נגד רצונם. אם מישהו מאמין שאפשר לפנות 60 או 80 אלף איש נגד רצונם, הוא חי בעולם אחר כנראה מה שאני חי. לכן אני מציעתי, ויצאתי עם זה מהרגע הראשון, שאין מה לדבר על התכנסות חד-צדדית, צריך לדבר על הסכם שלום. ולהגיע להסכמה עם הפלסטינים, ואם לא איתם, אם אי אפשר לדבר איתם, ואי אפשר להגיע איתם להסכמה, לכן הצעתי לקרוא, לעקוף את המהלך הזה, ולקרוא ליוזמה הסעודית, ולקרוא לכל העולם הערבי. ולמה אמרתי שהיום אינטרס משותף? כי תבינו, מי בא ליוזמה הסעודית? הסעודים, המרוקאים, הירדנים, חלק מדינות המפרץ, מרוקו. חברים, היום להם יש חשש לא פחות גדול מאיראן, מה שלישראל יש. דעתי שלהם חשש יותר גדול. המדינות האלה חוששות מה יקרה אם איראן באמת תהיה כזו חזקה וגרעינית ויהיה לה את הכוח. הם מאוד מפחדים ממה שיקרה אם אין שלום במזרח התיכון. הם מפחדים שאולי איראן תוציא אליהם, וזו המטרה של האסלאם הקיצוני, תוציא את המהפכה קודם כל אליהם, למדינות ערב המתונות אליהם. וזו מטרה מוצהרת אגב של הג'יהאד ושל המהפכה האסלאמית. הדרך היחידה לבודד את איראן היא ליצור שלום, ולכן הם גם באים עם יוזמה כזאת. ואני מציע, בואו עובר בחוק הזה, בואו נקרא להם שיחה, בואו נשב איתם על היוזמה הזו, נציע דרך, נחתוך את הגשר הגורדי הזה. אני לא מאמין שאפשר לפתור את עניין השלום בדרך פתיחת הקשר הזה אחד אחד, זה לא יפתח, צריך לחתוך את הקשר הזה.